הטבח של בני משפחת סלומון בחלמיש נצרב בכולנו. לפני חצי שנה נכנס המחבל לבית המשפחה שחגגה את לידת הנכד ורצח את האב יוסף, את ביתו חיה ובנו אלעד, זכרם לברכה. חן סלומון שיתפה בסוף השבוע את הפוסט הבא. מאותו ערב, במקום לחגוג את הולדת בננו, שברוך השם בריא ושלם, אנחנו מתאבלים על המשפחה שנרצחה לנו. במקום האושר שמגיע עם הולדת הבן, אנחנו חווים אבל. מאותו ערב אנחנו מתהלכים כמתים. שמואל, בעלה של חן, שאביו ושני אחיו נרצחו כאמור, לא חזר לתפקד, לא חזר לעבוד, הוא חווה התקפי זעם, כעס, בכי. גם אני בוכה לא מעט, אבל צריכה להיות חזקה כדי לטפל בבני. את הברית של בננו הבכור חגגנו בשבעה של סבא שלו ושני דודיו. אנחנו נמצאים כבר 5 חודשים ללא פרנסה וחיים על החסכונות המעטים שחסכנו בעבודה קשה בשביל לקנות בית. אנחנו מפחדים להביא עוד ילדים לעולם האכזר הזה. זו החוויה שאנחנו חווים מהולדת בננו הבכור. לקחו מאיתנו את האושר, את השמחה. ואנחנו עם חן סלומון עכשיו. חן, שלום לך. שלום, שלום אמיר. שלום. חן, כבר חצי שנה את אומרת אנחנו מתהלכים כמתים, זה משפט קשה מאוד, תארי לנו מה זה אומר, חן. זה אומר שמאז המקרה הנורא, אני בחופשת לידה ובעלי לא חזר לתפקד. אנחנו שנינו עם סיוטים בלילה, בעלי יש לו הרבה התקפי כעס, בכי, מאוד מאוד קשה לו לחזור לעצמו, קשה לו לחזור לשגרה. מאדם מאוד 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 חרוץ, שעובד כ-12 שעות ביום, הוא הפך לאדם שמאוד קשה לו להרים את עצמו ולתפקד. ופשוט אנחנו ככה נעים בין צחוק של תינוק לבכי של אבא בבית. חן, את מתארת מצב נפשי שמתמודדות איתו כל המשפחות של קורבנות הטרור למעשה, על אחת כמה וכמה משפחה שנפגעת מטבח כזה של כמה מיקיריה, אבל את אומרת שזה לא רק המצב הנפשי, זה גם נכון. המצב הכלכלי שנלווה בעצם לכל המציאות הנוראית הזאת. נכון. בעצם בעלי מאותו ערב ארור קיבל 3 תארים, את התואר אבא, את התואר יתום ואת התואר אח שכול. זה הרבה תארים בבת אחת. בגלל שהוא לא חזר לתפקד, ואני בעצם בחופשת לידה שכידוע היא 15 שבועות, ואני כמעט חצי שנה בבית, כי אני לא מוכנה בעצם להתפשר על הבן שלי או על החינוך שלו, לא בכלל על החינוך שלו, על השלב ההתפתחותי המאוד מאוד חשוב הזה, עכשיו שהוא כן. צריך וזקוק לי. במיוחד במצב הרגיש הזה, ואנחנו בעצם חיים בלי משכורת. בעלי, בגלל שהוא לא עובד, ואני בחופשת לידה, אז אין לנו הכנסה. ואנחנו גם לא קיבלנו אף סיוע מהמדינה, מלבד טיפול פסיכולוגי. וקצת קשה להתקיים ככה. ועכשיו אני מבינה את בעלי שקשה לו לחזור לתפקד, ואני פה בשבילו, אבל צריך לחיות ממשהו, ואנחנו בעצם חיים רק מהחסכונות שחסכנו עד עכשיו לדירה שאנחנו תכננו לקנות, כן. ומהכספים של המענק לידה. כן, אז את אומרת, אנחנו כרגע בעצם לבד במערכה הזו, וזה מה שמביא אותך לפרסם את הפוסט הזה, את הדברים האלה שהם זעקה לעזרה בסופו של דבר. למעשה הדברים האלה הם איזה מכתב שכתבתי לשופטים בבית המשפט בכדי להחמיר עם עונשו של המחבל וגם להשמיע את קולנו. זה באמת זעקה לעזרה, כמובן שהיא קיבלה עד מטורף בתקשורת כן. וברשתות המדיה, אבל זה לא הייתה המטרה של המכתב הזה. אני מוקירה ומודה על כך, באמת על החיבוק החם מהעם, אבל זה לא הייתה המטרה. המטרה הייתה בעצם להראות שיש עד יותר גדול לפיגוע הזה ממה שנראה לעין. יש לו הרבה מעגלים לשכול. כן. והרבה מעגלים שצריכים סיוע ועזרה.
ובתוך כל זה כן, אתם גם מפרסמים למעשה אנשים טובים את האפשרות לסייע לכם להתמודד עם הקושי הכלכלי הבלתי אפשרי הזה שתיארת קודם לכן, וכפי שכותבים אותם אנשים טובים, כל תרומה תתקבל בברכה. כן, אנחנו רוצים להודות לך מאוד על השיחה הזאת, ולקוות שיגיעו במהרה ימים טובים. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. תודה רבה לכם. אמן. תודה.